האמת שהתחלתי לפני כוכב נולד. הייתי בן 17, הוצאתי אלבום, הופעתי במקומות כזה, כן, הופעתי באנגלית, הופעתי כל מקום שבעצם אישר לי להופיע בו, ויכולתי, כי לא היה לי קהל ואף אחד לא הכיר אותי. ואז פתאום פנו אליי מכוכב נולד, כי שמעו עליי, כזה עשו סקאוטינג, חיפשו. אמרתי לעצמי, מה אני בכלל קשור לתוכנית הזאת? אני לא שר קאברים, אני שר את השירים שלי. אם תזכרי אותי סביבה, האם תקדישי לי קצת זמן? עכשיו כשאתה חלק מכאן. לפעמים דלת נפתחת, ואתה צריך לי, אתה יכול להיכנס, להיכנס בה ולראות אם זה מתאים לך או לא. כי אם נפתחה לך דלת, פתחו לך דלת, אז זאת הזדמנות. אז אמרתי, יאללה, אני הולך על זה, כי זה הרגיש לי נכון. החיים מלא הפתעות. הרגשה טובה והרגשה מרגשת, כי זה לא בא ממני, זה בא מכם. כלומר, זה בא מבחורה אחת שקוראים לה ליטל, שהיא מעריכה שלי הרבה שנים. אז היא כתבה לי באינסטגרם, העם דורש הופעה שלך בזאפה. אז אמרתי לה, תביאי עוד 350 איש שחושבים כמוך, ואני פותח לכם הופעה. ואז היא באה, והיא פתחה עצומה. חתמו עליה איזה 370 אנשים אפילו. אז אמרתי, אוקיי, היא עשתה את שלה, עכשיו אני צריך לעשות שלי. אני פותח הופעה. וזהו, ועכשיו זה קורה, אז אני מתרגש. אני מאמין מאוד בכוח שיש לקהל. צריך לקחת אותו בחשבון וצריך להקשיב לו. ובגלל זה גם החלטתי לקחת את זה אפילו כמה צעדים קדימה. לקראת ההופעה הזאת בעצם נתתי לעוקבים שלי באינסטגרם לבחור חצי מהשירים שאני שר היום. הצביעו יותר מ-35 אלף פעמים, משהו כמו 6,000 פחות או יותר לשיר, שאנשים שהצביעו. זה מאוד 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 ריגש אותי שהם בחרו לקחת בזה חלק. זה שום דבר ממה שאני עושה ושום דבר בחיים האלה לפי דעתי הוא לא מובן מאליו, ובגלל זה מאוד מאוד מרגש. הקהל, לא יודע, אבל הוא מגשים לנו את החלומות. אני תמיד מסתכל על דברים ומופיע לקהל בגובה העיניים, וזה לא משנה אם הוא הרבה, זה לא משנה אם הוא פחות, זה לא משנה בין כמה הוא. אז אני לא יודע מה הקהל הכי אוהב, אבל זה שהוא אוהב, זה כל מה שאני רוצה. מה הרגע הכי טוב שלך, או הכי גדול ומשמעותי בשבילך בעשור האחרון? זה שמצאתי טליאנה, זה הרגע הכי גדול. עבודה לא חשוב כמו החיים והמשפחה, ואני הכי אוהב אותה. זה היה הרגע. יש סיכוי לאיזה דואט שלכם מתישהו? יש סיכוי לאחד כזה היום. לא, משהו מקורי, שיר מקורי. דואט כסינגל. אני יכול להגיד ששנת 2018 טומנת בתוכה הרבה הפתעות. אני אוהב מאוד שינויים, ואני מאוד מאוד אוהב לגוון בדברים שאני עושה, ומשחק זה היה גיוון מאוד מאוד גדול מבחינתי. זה מאוד מאוד דומה למוזיקה, איך שאני רואה את זה לפחות. אם במוזיקה יש לך להקה, אז במשחק יש לך קאסט. וכל אחד במקום שלו, בדינמיקה שלו, והקשבה. מוזיקה לפני הכל זה הקשבה, ולפי דעתי גם משחק. העומק טמון בהקשבה שלך לשחקן האחר, ההקשבה שלך לטקסט, ההקשבה שלך לעצמך, לסביבה. אני אוהב מאוד את השילוב של השניים. אני חושב שהם עושים טוב אחד לשני. 2018, יהיו שירים.